השם שלי יצחק לוריה, נולדתי במעוז חיים בשנת 53 וגדלתי כל התקופה בקיבוץ, וכשהייתי בן 20 או 18 בשנת 70, נובמבר 71, התגייסתי לצבא. יש לי שאלה, ההורים מאין הגיעו? אבא שלי נולד במוסקו ובשנת 1917, בשנת הרבולושן, ואימא שלי נולדה בפולין על הנימן ריבר, והם שניהם הגיעו, סיפור מאוד מוזר, עד שהם באו לארץ. זה היה החלום שלהם של ההגשמה, והם באו לרעננה עם הקבוצות של ללמוד איך להיות קיבוצניקים וציונים, והחליטו לבוא למקום הכי רחוק בסוף העולם, ובאו פה לחור השחור מעוז חיים. על הירדן, הכל פה היה כלום, היה שדה כזה, ועם משאית הורידו את הרעפים, את העצים, ובנו פה קיבוץ, לקח להם 30, 40, 50 שנה, וזה עדיין פה. זה קיבוץ כזה די גדול, אבל הוא מבוסס על דייג וחקלאות. עכשיו יש גם מפעל גדול, פולירז, ואני כבר לא פה מאז שנת 1981. אני עבדתי פה בדייג אחרי הצבא, ובשנת 71, נובמבר 71, התגייסתי ולקחו אותי לחיל אוויר. זרקו אותי מחיל אוויר אחרי איזה חודש, חודשיים, והעבירו אותי לשייטת, לעתלית. בעתלית הורידו אותי ואמרו לי שאני צריך ללכת לשריון. והגעתי לשריון, ומאז עברתי כל 3 חודשים מין כזה קורס. והתקדמתי, ובשנת 73 גמרתי קורס מפקדי קצינים לטנקים. הייתי בשוטים. ועשו לי פוזישן של להיות מורה בצאלים. מדריך בצאלים. מדריך, כן. והדרכנו את האנשים, איך לראות, איך להסתדר עם הטנק וכל הדברים האלה. זה בעיקר היו חיילים סדירים, אבל גם היו מילואימניקים. ואני זוכר ביום של לפני יום כיפור, פתאום אמרו שיש כוננות גבוהה, והיה מין כזה כמו לדבורים שהם באים לכוורת, מין כזה בלגן כזה, ושיבצו אותי להיות עם בחור שלא שמעתי אותו מראש, אף פעם, מנשה. וחצי מאיתנו עלו לגולן וחצי ירדו למטה. ושיבצו אותי בתור מ"מ אחד של פלוגת מפתח, טנקים. עשינו זיווד, עלינו על הטנקים ונסענו כמו משוגעים דרך רפיח, אל הריש, אני לא יודע, אני לא זוכר בדיוק. מי היו אנשי הצוות? מילואימניקים או סדירים? לא, היו סדירים, היו נחלאים, היו ילדי ישיבה, היו לנו בצוות. כן. והצוות שלי היה מצוין. הם אף פעם לא הבינו איך בן אדם גר בקיבוץ ולא יודע להניח תפילין, לא יודע מה זה הסדר של שבת, לא יודע מה אפשר לעשות מנוחה ומנחה וכל הדברים שאנשים שיש להם את הדעת בלב, והקיבוצניק לא יודע מהם כלום. אבל הסתדרתי איתם יפה כי כיבדתי אותם, הם כיבדו אותי, ופתאום מצאנו מחנה משותף לראות שזה עובד. ועבדנו יפה מאוד. אני התחלתי ביום הראשון,
וגמרתי את המלחמה עד היום האחרון עם אותו טנק, עם אותו נהג, ורק החלפנו תותחן משום מה באמצע. והתותחן שלנו היה יהודה, והנהג היה חמדי, ונסענו, והיינו יחידה, אתה יודע, זה היה מאוד קשה לנסוע בלילה, ובלי אורות, והיו הרבה דברים. אבל בתור קיבוצניק מצאתי שהרבה דברים שחשבתי שהם מאוד חשובים, בעצם לא באו לאפקט. ודברים שלא ידעתי שיש לי, תכונות, פתאום באו והפכו להיות מציאה שנתנה לי להישאר בחיים. היה לי אינסטינקט טוב, אני חושב שהייתי חייל די טוב, ואצלנו באנו, אני כבר לא זוכר איפה התחלנו את המלחמה וכל הסיפורים, אני לא פה בארץ כבר 50 שנה, 40 שנה, אבל המפגש עם המלחמה וכל החוטים האלה שנפלו לנו על הטנקים, עכשיו אנחנו יודעים זה מסאגר, וכל הקטיושות והפגזים שנפלו בתור גשם, והשרפנרס והבולטס וכל זה, זה עבר עליי, זה שינה לך ביום אחד את כל המחשבה של מה שאתה יודע. אז בעצם זה הפך את כל מה שאתה חושב שאתה יודע וזרק את זה לזבל, ואמר לך שכרגע זה עניין של מזל אם אתה נמצא בחיים, או שאתה תמצא, או שתיגמר. זה נקרא הסתגלות למצב. אז הסתגלתי למצב, אני לא יודע אם הסתגלתי טוב, אבל זה הפך לי את כל המחשבה של החיים. הייתי קיבוצניק, הייתי confidence, וחשבתי שאני יודע את הכל, ומצאתי שכל מה שאני יודע לא שווה גרוש. עכשיו המשכנו ונלחמנו כמו, בוא נגיד, משוגעים, וזה היה בקומוניקיישן, ברדיו, היה מה שנקרא תוהו ובוהו. היה בלגן שאנשים נותנים פקודות מסודרות, אנשים מאוד צועקים, אנשים נפגעים, הכל היה כזה, שהוא emergency. וזה החוויה שאני תמיד זוכר, והתקדמנו ונסענו לפה, נסענו לשם, וזה. בתוך חיילים, הייתי בן 20, בתוך חיילים לא הבנו כלום לפי דעתי. אי אפשר לדבר היום, אחרי שאני בן 69, אי אפשר לדבר על הפרספקטיבה של ה-point of view של מה שאני יודע היום ממה שהיינו ילדים. זה פשוט, אי אפשר להשוות את זה ולא צריך להתבלבל בזה. אז אנחנו מלא סיפורים והגענו בסוף להברגה או זרקור, אני לא יודע כל השמות האלה, ונסענו והתארגנו וחצינו את התעלה, בטח ב-18 או אני כבר לא זוכר, ואני זוכר איזה הפגזות ושני טנקים נפלו לפני הקבוצה שלנו למים, ועברנו את התעלה והלכנו... יש לי שאלה. כן. אני קצת הולך לאחור. כן. איזה גדוד זה היה? מי היה המג"ד? איזה חטיבה? אוקיי. ובעיקר הימים הראשונים היו מלחמה של טנקים בחי"ר. כן. מה אתה זוכר מזה? אוקיי. אז היינו בחטיבה, באוגדה 162, אצל ברן. היינו בחטיבה של אריה קרן, 500. היינו בגדוד של נחום זקן, 433. והפלוגה שלנו היה עם מנשה גולדבלט, הוא היה מ"פ, אני הייתי סמל אחד, וזה נקרא מפתח. פלוגת מפתח. פלוגת מפתח, היינו, משום מה, היינו מאוד כוח רציני, שמחנו על עצמנו, והיה לנו את הקונפידנס הזה של
מנשקה היה איש שקט ותכליתי ופוקוסט, והוא לא נתן לאנשים להתברבר בשטח, ולא נתן לאנשים להתברבר בקשר, והביא יציבות לבלגן. היה לכם נפגעים? עכשיו, כן, אני חושב שכן. אני פשוט מאוד, בגלל שהייתי רק במסגרת של המחלקה, לדוגמה, היה טנק שעלה לעמדה וחטף בטח סאגר כזה בגלגל מניע. אז הם החליפו את הטנקים והמשיכו לירות, ואני הלכתי ומנש ביקש ממני להוריד את הטנק מהעמדה. אז ירדתי מהטנק, שמתי את הטנק שלי למטה והחלפתי 6 חוליות לבד, עם הפינים הנוראים האלה, וקטיושות נופלות כמו בגשם. וזה עושה את החול עף לשמיים ורסיסים עפים, אבל לא הבנתי בדיוק מה קרה, והבאתי את הבחורים שהיו בטנק למטה, כי ירו בטנק כל הזמן, הוא נשאר בעמדה, והכנסתי אותם לג'יפ, והם נסעו לבית חולים. אני זוכר משהו כזה, אז גם ירינו ולפעמים פגענו, אבל זה היה ממש מרחוק, ולא הבנו בדיוק מה זה היו הסאגרים האלה. זה הייתה בשבילנו הפתעה, לפי דעתי. בהתחלה בכלל לא ידענו מה זה. ומצאנו את החוטים על הטנק ולא הבנו מה זה, חוטים כאלה של דייגים שתופסים את הדגים בחוטים כאלה מוזרים. והקטיושות האלה זה הייתה בשבילי, ההפגזות האלה זה היה בשבילי משהו שנכנס לי בפנים הראש, כי הם נופלים איזה 30 או 20 ביחד, וזה עושה רעש כזה נוראי, והרסיסים והחול, וכמובן ירינו כמו משוגעים, ולא ידענו בדיוק מי נגד מי, כי זה לא היה כל כך ברור. והיו שם אחיר שרצו, וזה היה קצת בלגן. אני לא יודע שאני יודע להגיד בדיוק שהצלחנו, לא הצלחנו, אבל תמרנו כמו שאמרו לנו, וניסינו לרוץ, לעזור, וזה מה שאני זוכר. אתה זוכר איך קיבלתם תחמושת? כן. בלילה נכנסנו לאיזה מסגרת של טנקים, חניון, ובאמצע נכנסו האוכל ונכנס התחמושת ונכנס המשאית עם הדלק, ועשינו תדלוק, ואני טיפלתי בטנק, הייתי מאוד כישרוני בידיים, והלכתי ועזרתי לכל האנשים שלא ידעו בדיוק מה לעשות. היו מיליון בעיות קטנות. וזכרתי מהלימודים את כל הפיוזים וכל הבעיות הקטנות, וניסינו להסתדר, וגם עשינו קפה ועשינו צ'קצ'וקה, כמו שאומרים בבוקר. אז מיד ניצר כזה מין יחס חברי עם החיילים, שלא הכרתי אותם יום לפני זה, ועד היום אני בקשר לא הדוק, כי אני חי בארצות הברית, אבל אני בקשר של אהבה מסתורית עם האנשים האלה. אפילו שהם רחוקים וגרים פה ומסתכלים עליי שהלכתי לארצות הברית, הם עדיין מעריכים את היחס הטוב שיש לנו. ואנחנו שומרים על זה, לפי דעתי זה חשוב. ועשינו לפני כמה ימים מפגש, אחרי 50 שנה, 49 שנה, וזה היה מאוד מרשים. אז זה מאוד emotional experience, וזה קושר אותנו לכל החיים. אתה זוכר שהיה חטיבת טנקים מצרית, שאחרי הצליחה ניסתה לאורך האגם המר הגדול לחתוך ולבלום את הצליחה,
חטיבה 500 השתתפה בקרב האוגדתי שבעצם חיסל אותה. אתה זוכר משהו? עכשיו, אני זוכר את כל הניואנסס הקטנים, אני לא יודע בדיוק את התרגיל הגדול, ובגלל שאני לא חי פה כבר 40 שנה, אני לא עקבתי אחרי מה שגילו במשך השנים. היינו, זה מה שעשינו, ולהגיד לך שאני יודע בדיוק את השמות של הקרבות, או את הצירים וכל זה, אפילו שיש לי את המפה איפשהו בארגז, אתה יודע, אני שמרתי את כל המפות שלי ואת הארגז ואת כלי הנשק והנעליים והמדים והדרגות והכובע והמשקפת בארגז תחמושת מתחת לאח שלי, של המיטה של אח שלי, כבר איזה 30 שנה, עד שיום אחד הם עברו בית והוא אומר לי, מה זה הדבר הזה? אז אשתו אומרת לי, איך זה יכול להיות שאני יושנת על המיטה הזו, אני לא יודעת שיש פה תחמושת. אבל ככה הייתי מין כזה אדוק לצבא, ומאוד הערכתי את הלימוד, מה שהצבא לימד אותי, ואת הניסיון הזה, וכיום, כיום אנחנו כמעט בני 70, ופתאום זה מתבשל לך, התהליך הזה של המלחמה, והוא מופיע בצורה אחרת. חצינו את התעלה, והיו לי כמה מפגשים, אנשים שראו אותי ועשו שלום של חברים, כמו עופר שהיה פה עכשיו, ונסענו, עברנו את התעלה, זה היה פחד, זה היה כזה, צריך מאוד להיזהר, והיו הפגזות, אי אפשר לצאת מהטנק, וזה מאוד קשה לדבר עם הנהג, שלא ישבור ויפיל אותנו לתוך המים. ועברנו, רצנו ממתחם של טילים למתחם של טילים לחסל אותם, כי רצו שיהיה access לחיל האוויר. ונלחמנו בצד השני בכל תעלות הסופים, ואת כל הרמות שמה. אני זוכר שחיסלנו כמה מסעיות כאלה של הטילים, והיו קצת בעיות עם החיילים שהיו שמה, לפחות למדתי שאין מה לחכות, צריך לראות בכל אחד שרץ ולהיות מאוד אגרסיבי ולהיות מאוד תכליתי, אחרת אין צ'אנס שני. אז לפי דעתי הייתי חייל די טוב, והתקדמנו עד ליום האחרון שבו פתאום אמרו בבוקר צריך להיכנס לעיר של סואץ. אני לא הבנתי מה זה. נכנסתי, זה נראה בגובה בתים כמו אצלנו פה בבית שאן, 4-5 קומות, חשבנו שאנחנו ניכנס וזה שקט ואין שם כלום, וזו הייתה בטח טעות אסטרטגית מאוד משמעותית, להיכנס עם כוח קטן. אולי נשארנו איזה 7 או 8 או 9 טנקים, והיינו לא מאורגנים, כי זו הייתה מין התשה כזו המלחמה הזו, לא ישנו בלילה כל הימים, והיינו מתוחים, ולא היה לנו, זה קשה להסביר את זה כשאתה exhausted. אז נכנסנו לעיר, אני הייתי הטנק השני, מנשה היה מצד ימין, אני הייתי מצד שמאל, או ההפך, יש כביש כפול כזה, וממש נכנסנו אחד ליד השני, וירינו כמו משוגעים, מישהו ירה מהחלונות, ומישהו זרק דברים, ואנשים רצו עם דגל לבן, ובסטריטס, ברחובות הקטנים, היו אנשים עם בזוקות, עם RPG, עם סאגר, עם תותחים כאלה קטנים, עם גלגלים, והייתה מסילה, אפשר היה לעבור את המסילה מצד שני, אבל אני הייתי קיבוצניק נחוש, יחד עם מנש, רצנו כמו מטורפים קדימה, עד שהגענו לעיגול. אתם הובלתם בעצם? אני הובלתי, מנשה היה הראשון, ואני הייתי מיד אחריו,
ואנחנו הובלנו את כל הגדוד, כן. אתה זוכר מה היה בקשר? הקשר היה בלגן שאי אפשר להסביר אותו. זה מיד מאחורינו נתקעו מיד כל האנשים. והיה מאבק אם לסגור את המדפים או לא לסגור את המדפים. אי אפשר לנהוג בעיר שסוגרים את המדפים עם הפריסקופים, זה לא מספיק. בייחוד שברגע שסוגרים את המדפים, התותח, משהו מצדד, הוא נתקע בעמודים של התאורה ברחוב. ואז הגנרטור בתוך שמצודד נשרף לו הפיוז. אז הייתי רץ ושם את היו אנשים שמעשנים והיה נייר כסף. הייתי מוריד את הנייר כסף, שם את זה על הפיוז, מכניס את זה פנימה ואומר להם תמשיכו. זה אתה יודע מין כזה לא מציאותי, והרבה אנשים לא היה להם, אז הם עשו מין כזה כוונה, כיוונו עם השרשראות. זה לא אפקטי. והיו הרבה אנשים שהם לא הצליחו, כי אם חסר מישהו בטנק, מישהו נפגע, וטנק חייב להיות 4 אנשים. אי אפשר לרוץ. היו לנו כמה אנשים שרצו בין המקומות לעשות הכל. אבל זה בעצם צריך 4 אנשים. ברגע שאחד מהם חסר, זה בעיה רצינית. הגענו לעיגול המרכזי שבין המסוף של הכניסה לנמל ובין החנויות, וזה היה שם עיגול רציני, ואנחנו אני תפסתי את העמדה לכביש החוצה, מנש ישב על הכניסה לנמל, וכל הזמן יורים לנו, אני לא יודע אם זה היו צלפים או אם היו משהו, ואנשים רצו עם דגלים לבנים ופתאום נכנסו לבית, ואחרי שנייה הם יורים בך. אז זה היה, וזרקו עלינו רימונים, ואני לא יודע מה מהחלונות. והטעות הייתה מאוד פשוטה, הארמיה השלישית הייתה סגורה, וסואץ זה היה האקסס האחרון שנשאר להם להציל את עצמם. ואנחנו חשבנו שהעיר ריקה. וכולם בעצם שנכשלו רצו לסואץ, לנסות לאכול ולחיות, ובעצם הם לא היו מאורגנים, אבל אנחנו נכנסנו לעיר בלי הכנות. לא נכנסו יותר, לא באו לעזור, ובעצם אני, שיצאתי מהעיר של סואץ, היה לי תותח אחד לאמרג'נסי, פגז אחד בקנה, ונשארו לי כמה כדורים. והטנק שלי, כשנכנסנו לסואץ, כל תאי הזיווד היו מלאים בכדורים ואקסטרה, הכל היה מלא, את הכל בזבזתי. היה איזה מישהו שירה לי במקלע של המפקד, אני לא יודע אם הוא עלה לטנק או ירד למטה, הוא היה נשמה, ואמרתי לחמדי, אחרי שיריתי בו, היה לי כדור אחד שפגע בו, והוא התגלגל, והוא התחיל לרוץ, הוא התחיל לצלוע כזה. אמרתי לו, יאללה, תיסע עליו. הוא לא הבין מה אני רוצה. אז אנחנו תמיד מדברים על זה. מה שאני זוכר הכי, זה שנחום עמד שם מתחת למרפסות של הבית, אבל מישהו ניסה לראות בו, ובן חברון ירה פגז ממש מעליו להרוג את הבן אדם. ונחום כעס עליו. אומר לו, מה אתה יורה? אתה כמעט הרגת אותי. אז הוא אינסטינקטיבלי רצה להציל את המפקד, אבל הוא היה אחד מהחיילים שלנו. הצעקות בקשר של הנפגעים, זה מה שאני זוכר הכי הרבה במלחמה לסואץ. זה משהו שהוא כל כך אמושיונל, שהוא בעצם מה שנקרא, כמו שאתה עושה טאטו, זה לא יורד מהסקין. האקספיריאנס של המלחמה זה טאטו על הבון שלך בפנים. זה ממש... צריבה. וצורב לך על העצמות, וזה כמו מספר שאתה הולך עם הנאצים.
וזה לא יוצא לי מהראש, התוהו ובוהו הזה. זה אנשים צועקים איך נפגע להם המפקד, מה לעשות, וזה היה רק בקשר שלנו, היה גם את הקשר השני של הגדוד, וכי הייתי ממם, היה לי את שני הרשתות, אבל לא היה לי אפילו זמן להעביר, כי כל הזמן פחדתי שיורים, כי הכדורים עברו, כדור עולה 10 אגורות, אני לא יודע כמה. אבל או שהוא עובר פה, או שהוא עובר פה, וזה מה שנקרא game of chance, a chance, סיכוי, כן? ולקבל את זה, ואחרי שבייחוד שאתה יודע מה שקורה לאנשים כשהם מתים, זה, אתה יכול להגיד מה שאתה רוצה, אבל זה הדבר הכי קשה. כלומר, personally, אתה רוצה to survive, אתה רוצה להישאר בחיים. ויש כוחות אצלך בבן אדם שהם יותר חזקים ממה שאתה חושב שצריך להיות, או העבודה שלך. איפשהו זה עובר את הגבול, ואתה אומר, וואו, אבל אני הייתי כל כך עסוק שלא היה לי זמן לחשוב על זה. אבל זה מאוד קשה להבין איך זה עובד, ואני לא כועס על אף אחד, ויש אנשים שהם הם הבינו איך שנכנס המאמץ הזה של הגבורה ומאמץ הזה של הפחד. עכשיו, הדברים שאני הכי זוכר זה בשבילי, כשנפגעתי פעם איזה רסיס קטן, אז אמרתי, וואו, מה זה? אז זה מה שנקרא באנגלית hurt. אבל כשאתה מסתכל, יוצא קלחת קטנה של דם, אתה אומר, וואו, זה pain, זה כבר הרגשה אחרת. או לדוגמה, אתה נכנס ואתה חושב שאתה גיבור, פתאום אתה רואה שאתה גם יכול להיות פחדן. זה תלוי איך שאתה נכנס לעניין. והרבה דברים שאתה חשבת שיש לך והם מאוד תכליתיים ומשמעותיים וטובים, בעצם אתה מוצא שהם useless, הם לא שווים גרוש. צריך הרבה דברים אחרים שלא חשבת עליהם, עולים ממך, אתה בכלל לא יודע איך, ולוקחים שלטון ועומדים אז אנחנו קוראים לזה גיבורים או פחדנים, אבל זה לא בדיוק ככה. וכל אחד מוצא את זה לעצמו, והוא אפילו לא יודע שיש לו את זה. זה לפי דעתי הכי מעניין. לפי דעתי השאלות לא צריכות להיות, הרבה אנשים מדברים על how it's happened. אני רוצה לחשוב על what happened. The how and the what are different. אני מדבר קצת אנגלית כי אני חי עכשיו תחזור בהרבה זמן. והמילים בעברית אני לא יודע לכל זה, או לא חושב על זה כרגע. אז זה לפי דעתי הדברים הכי חשובים שיש. אז בסוף היום היינו exhausted, ומישהו אמר שצריך לצאת מהעיר. עכשיו, אני לא יודע למה נכנסנו לעיר. ואני לא יודע למה נכנסנו לעיר בלי ארגון, ולמה כל האנשים שהיו בחוץ לא באו לעזור, או היה איזה הסדר פעמים להחליף אותנו. אני לא יודע אם זה היה מספיק להסדר עם המצרים, שהוא הסדר פוליטי, אבל אמרו לנו לצאת. וממש שנייה לפני שהשמש שקעה, התחלנו לצאת. אספנו כמה שיותר, אבל היו בעיות שהטנקים לא זזו, אנשים, למצוא את האנשים וזה. עלינו על הרשת, אני לא יודע אם זה ברן היה ברשת. הוא לקח, אמר לכולם לעבור לרשת שלו, והוא הציע טנק החוצה. יצאנו מהברגה, אני חושב זה נקרא, זה הציר המערבי של העיר. נכנסנו מציר אחד ויצאנו מציר שני, לקראת בתי הזיקוק. ואחרי זה עברנו לאיזה חניון, והסתכלתי על האנשים, ולראות את המבט שלהם, הבעת הפנים והמבט בעיניים,
איך זה כשאתה נלחם במלאך המוות. זה חוויה שאני לא שוכח אותה. המאבק עם מלאך המוות לחיים, זה אני לא שופט את אף אחד, מה שיש לו ומה שאין לו, ומה שהוא עשה. לפי דעתי, זה השיעור הכי חשוב שהיה לנו במלחמה. זה כששמים אותך ב-impossible, עם ה-situation, והבק שלך, הגב שלך הוא לקיר, ואין לך מה לעשות, אתה צריך למצוא דרך לחיות, להישאר בחיים. וכל אחד עושה מה שהוא עושה. והיינו, אתה יודע, הזמינו את מפתח להיכנס, כי היינו reliable, היינו אחראים, היינו טובים, היינו חזקים. יצאנו החוצה, נכנסנו לחניון, איפשהו שם בין הסופים ובין איזה כמה כבישים כאלה וגשרים, ובלילה אני חושב שהתנדבתי להיות השומע, כי כולם היו גמורים. ואני לא יודע בדיוק אם זה היה אותו יום או משהו, אבל באמצע הלילה התעוררתי, ושמעתי איזה רעש, כי נרדמתי בשמירה, כי הייתי גמור. ופתאום אני רואה שני אנשים כאלה מסתדרים לראות בנו. והם עומדים ומכינים וזה, ואני אמרתי ליהודה, שהיה התותחן, ישן. ניסיתי להעיר אותו, אבל אני איבדתי את הדיבור, כי כל כך התרגשתי, וזה לא היה לי כזה experience. אז הלכתי ועשיתי את הכל בעצמי, היה לנו פגז, ובעדתי באנשים להגיד להם שיתעוררו. ועשיתי במחולל, היה מחולל כזה קטן, אדום כזה, ויריתי פגז. מזלי שאני חושב שהפגז הזה פגע באנשים, או פגע על ידם, והם עפו ונהרגו. ומיד התפזרנו, והיה מין כזה, אני לא זוכר כבר את הדיטל, אני לא יודע. אז את זה אני גם קצת זוכר, שזה היה מין מחזה כזה, הרעיון שאתה מתרגש, ואתה מאבד את הדיבור. ואז פתאום מצאתי שאם אני נושם עמוק, ומחזיק את הנשימה, ומוציא אותה לאט לאט, 3, 4, 5 פעמים, הכל חוזר אליך. זה כמו ביוגה. אבל לא ידעתי יוגה, רק מצאתי שזה עובד, אני רק זוכר את זה, וכמובן, היינו שם עוד כמה ימים, ואחרי זה גם יצאנו, אני לא זוכר על איזה גשר יצאנו, עם הגשר הגלילים, או גם על אותו הגשר, ועמדנו ממש בחוץ כמה שבועות או חודשים, ואחרי זה עברנו למתלה. אתה זוכר איך היה השיקום של הגדוד, של הפלוגה, של המחלקה שלך? כן. היה לנו גילי חריש. היה כזה בלונדיני חתיך שבא עם משהו ורשם ועשה ושם, הציב אנשים, הביאו אנשים, ובא דור חדש. והאנשים היו מאוד נחמדים, וכל מה שהם רצו לדעת זה מה זה על המלחמה ומה זה פה, ואנחנו עשינו תרגולת וטיפלנו בטנקים, אבל החול הזה, והחול באוכל, והחול מתחת לבית השכי, והחול, חול, חול, חול. ולא מתרחצים. ולא מתרחצים, אפילו עם הג'ריקנים, עם המים הקרים, וטיפלנו בטנקים ובדיונות, וזה סיפור מההפטרה. אבל בסוף, אני אגיד לך את האמת, אני קיבלתי את זה, וישנו באוהל, ישנתי עם מנש באוהל, ולמדתי להניח תפילין, ולמדתי לא לריב עם הילדי ישיבה, והם עשו לי צ'קצ'וקה וקפה, ודיברו איתי כל יום, והיינו קבוצה נפלאה. זה אנשים ביחידה אצלנו שהיו מקסימים. אפילו שאחד מהם היה יותר טוב במשהו אחד ובמשהו שני. המציאות היא שזה מה שיש, והצלחנו.
וזה לפי דעתי הרעיון הכי חשוב. היחד. לא רק היחד, החברות. החברות הזו, אני שומר עליה. 50 שנה, אולי בראש, אני לא עושה כלום. אבל זה אנשים שתמיד אני מחייך איתם, ותראה, אנחנו נפגשנו עכשיו, לפני שבוע, איזה חיבוקים. זה לראות את האנשים שהם עם משפחה, עם ילדים, וזה ממש תענוג. עם חלק מהם אני ביחסים טובים כל הזמן, אבל אתה יודע, החיים הם עסוקים, ואתה הולך שמאלה וימינה, וזה מה שיש. אחרי המיתלה אני הלכתי במיתלה, אתה זוכר, התפוצץ איזה טנק, מישהו עשה ניקיון, והחשמלאי, והפלוגה השכנה, והתפוצץ הטנק. אז אני ומנשה הוצאנו את כל הטנקים, לקחנו את החיילים, שמנו אותם אצלנו. כל הגדולים באו לראות מה עשינו, לקח לטנק הזה להתפוצץ איזה יומיים. וזה גם היה מעשה גבורה, אבל מעשה טיפשי לרוץ לטנקים ולהציל את הכל. ואחרי זה הלכתי לקורס מ"פים, ואחרי זה חזרתי ועשיתי עוד חצי שנה בתור סמ"ך מ"פ רשמי, ואחרי זה השתחררתי ועברתי לדגים בקיבוץ. חזרת לקיבוץ? כן, כן, לא רציתי, הקיבוץ בשבילי זה היה אלוהים. אבל רציתי, אחרי כמה שנים רציתי ללמוד, ולא היה להם פה לשלוח אנשים ללימודים של צילום. לפני הצבא, במשך כל הצבא הסדיר, הייתי בקורס צילום פה בקיבוץ. והייתה לי מצלמה קטנה, ותמיד הייתי מביא את הפילם, מצלם כל התרגילים וכל המפגשים, ופה הייתי מביא את זה לדרורה, שהיא האימא של הילד שפגשת פה בגלריה. היא הייתה מפתחת ומדפיסה את זה, אמרתי לה שתביא 2-3 תמונות, והייתי נותן את זה לחבר'ה. וזה כל התמונות שיש לנו מהמלחמה, מכל הצבא, זה הפך להיות הכי חשוב. אז למדתי צילום בארצות הברית, אני לא עובד בזה, למדתי אמנות. באיזה שנה עברת ב-81 אני חושב. זאת אומרת שהיית איזה 8-9 שנים בקיבוץ? עבדתי פה, עבדתי בדייג. הייתי דייג. אתה יודע, אתה קם ב-4-5 בבוקר, אתה נכנס למים, זה סיפור, זה צריך להיות חזק, להיות דייג. אהבתי את הקיבוץ, ותמיד אני אוהב את הקיבוץ. מתי התחתנת? ב-84 או 84. כבר בארצות הברית. בארצות הברית, אחרי שגמרתי את השלב הראשון של הלימודים, במאסטר of the arts, פגשתי את אשתי, היא גרה באמריקה, וזהו, נשארתי, התאהבתי וזהו, זרקתי את כולם לפח ואמרתי זה שלי, זה החיים שלי. רק חיים פעם אחת. ונשארתי, עד היום אני גר בארצות הברית. במה אתה עוסק? אני מנהל בניינים של משרדים, כבר איזה 40 שנה, 30 שנה, משהו. יש לי חברה שלי. כן. הבאת משהו מהקיבוץ? אני חושב שאשתי אומרת שעזבתי את הקיבוץ, אבל הקיבוץ לא עזב אותי. משהו כזה. ואני חושב שהיא קצת צודקת. והקיבוץ הוא, אתה יודע, אתה בא לפה, זה משהו אחר, אבל תמיד אתה נולד באיזה מקום, אתה חושב שהוא שלך, וזה כל הסיפור. כן. איך אתה חושב שהמלחמה השפיעה על המשך החיים? אוקיי. המלחמה שלי זה מה שנקרא the hero journey. זה הג'רני של הגיבור, שהוא בעצם לא גיבור, הוא ילד קטן, שבעצם המצב המיוחד זרק אותו באמצע הקלחת של המלחמה, והוא כעס על זה ולא הבין את זה, ואחרי
30-40 שנה, 50 שנה, זה התבשל לו בראש, והוא הבין שזה מתנה להבין את החיים. זה בעצם בינה שאתה אוסף, ואני קורא לזה גיפט. זה בעצם לימד אותנו להיות אנשים יותר טובים, לכבד את האנשים האחרים, להבין את האנשים האחרים, לדעת איך לריב עם אנשים, לדעת איך לדבר עם אנשים. אני כיום משתמש בזה, אפילו שאין לי תואר למה שאני עושה, ואנשים באים אליי למשרד ואומרים, תשמע, אתה זוכר שאמרת לי את זה? עשיתי את זה. אני אומר, אל תעשה מה שאני אומר. הם אומרים לי תודה כל הזמן. ולאט לאט אתה רואה גם באנשים שאתה נפגש איתם, שהם מבינים שהמחשבה של הרעיון היא מאוד חשובה, והיא נותנת לך כיוון. וגם כשאני בא לארץ, זה אותו דבר. כל הדור שלנו קיבל זפתה כזו רצינית, אבל זה לימד אותנו לקח ושיעור, ואני קורא לזה גיפט. אני רואה את החבר'ה, איך שהם מתייחסים אחד לשני, איך שהם מתנהגים במשפחה, איך שהם למדו את הלקח של החיים, זה hard way. אז הכישלון הוא בעצם מלמד יותר טוב מהניצחון. וזה מה שאני למדתי מהמלחמה. אני לא יודע אם אני משתמש במילים הנכונות. שאלת, אז אני אומר. עוד משהו? לא. לורי, אני רוצה מאוד מאוד להודות לך. ורגע, רציתי להגיד ששירתנו בצבא ביחד. אנחנו היינו באותה יחידה. באותו קרב גם. באותו קרבות, כן. תודה רבה. אני חושב שהבאת איזו זווית ראייה של מישהו שכבר לא נמצא פה הרבה שנים. כן. ולא חי פה, כן. ולא את כל המתח שיש פה וכל הזמן. כן. זווית ראייה מאוד מיוחדת. כן, אני רוצה מילה עוד אחת. אני באתי לקיבוץ כל שנה, אבל עכשיו בגלל הפנדמיק לא באתי 3 שנים. כל פעם שאתה בא לארץ, אתה לא יודע מי זה נגד מי. אפילו היהודים נלחמים אחד בשני. ה-forward looking people וה-backward looking people תמיד הולכים אחד בשני. אבל הדיינמיק של המאבק מביא את הארץ ב-leaps and bounds. כל פעם שאני בא לסבוא, הארץ מתפתחת בצורה נוראית. אז אנשים חושבים שזה תוהו ובוהו, ואני חושב גם שזה תוהו ובוהו. אבל הארץ מתפתחת בצורה מקסימה. הכבישים, הבתים, הילדים הקטנים, אתה מדבר איתם, הם גאונים. זה ממש מרשים. וזה מה שאני רואה כשאני בא מהצד השני. אז גם את זה מותר להגיד. לוריה, תודה רבה. כל הכבוד. היה מאלף. אוקיי, ביי. אני סוגר. אוקיי.